אנחנו לוקחים מוט עץ, שהוא מרובע כזה, ואנחנו עושים אותו בצורה כזאת, ומסמנים את המרכז של העץ, פחות או יותר, לא כל כך חשוב. שמים פה. אחד אני נועץ פה, ומרכז שני, נועץ כאן. בצורה כזאת. ומתחילים. בסיס אנחנו נבנה אחר כך מחתיכה אחרת של עץ. באופן עקרוני מה שיקרה... אנחנו רואים שביצענו כרגע את החיתוך הראשון ואנחנו עוברים להמשך. רגע אנחנו רואים את התחילה של המוצר הזה, של העמוד, זה יהיה עמוד של מנורה, והוא כבר מתחיל להיות דומה, הולך די מהר. עכשיו מה שאני עושה, אני מרכך ומעגל לפי העין, הכל לפי העין, אני לא הולך לעשות שום מדידות, זה עבודת יד וזה עובד לפי העין. אוקיי. אוקיי, עכשיו אני מתחיל בשלב של השיוף. כן, עכשיו אני רואה בבירור, הכל נקי, הכל מבריק, הכל נקי. עכשיו, מה שאני אעשה, אני אקח נייר זכוכית יותר עדין, ואני אשאף את זה עוד יותר, עוד יותר, עוד יותר, עד שאני אגיע לרמה שהוא פשוט מבריק. ששמים את הסנדינג סילר, כל היופי של העץ יוצא. כן, אפשר לראות כבר את הברק שלו, הוא למעשה גם הרמות הזה, הוא גמור, היה כמעט גמור, ומה שנשאר לנו זה לעבור לבסיס, להכין את ה... אוקיי, עכשיו אני הולך לייצר את הבסיס. לקחתי חתיכת עץ, אותו, כמו כזאת, הדבר הזה תפוס. אוקיי, בואו נראה, רואים את זה טוב. תצ'וק.
עשיתי בכוונה עצירה, ואנחנו רואים שהתחלתי לעגל את כל החלק הזה. אוקיי. אנחנו רואים שזה עגול לגמרי. בסיס הזה של המנורה שיהיה בעתיד, אנחנו נראה אותו. ועכשיו אני אתחיל לעצב את החלק. עכשיו אנחנו עושים מקצה שיפורים, אנחנו רוצים להעלים כמה שאפשר עוד את כל ה... מה שאני אעשה עכשיו, אני אתן לו את הסנדלינג זילר, את אותו חומר, ו... רואים את ההבדל. קטע הזה גמור. מה שנשאר לי עכשיו זה לקדוח. אוקיי, אם אתם יכולים לראות, ואני מניח שכן, באזור הזה, כאן, יש. רואים כבר את החור. אפשר לראות כבר את החור בצורה ברורה. כן, אני מסתובב עוד לא. כרגע אני רואה את הבסיס שעשיתי. זה הפרופיל שלו. זה, מה שעשינו כאן זה פין, אנחנו נכריח אותו. כאן אנחנו רואים את שני הקנים.